הקטנטנה הזאת היה קשה לבטא את השם שלי, אז היא פשוט קראה לי וייטמן. פפואה ניו גיני גילו את העולם המערבי לראשונה לפני פחות מ100 שנים. עד היום חיים שם שבטים רחוקים מאוד מקדמה, בלי חשמל ומים זורמים. חלק קטן מהם קניבלים. לפני כמה שנים זוג תיירים, כוכב ריאליטי בריטי ואמריקאית, נפשו שם בג'ונגלים ונתקפו על ידי שבט שהיה קרוב מאוד לאכול אותם, לפני שהצליחו לברוח פצועים וחבולים. יש להם אזור שסבל דורות ממלחמות אכזריות וקשות בין השבטים, עד שבשלב מסוים האימהות הנואשות שם החליטו שכדי לסיים את הסכסוך הם יהרגו את כל הילדים הזכרים שיוולדו להם במשך משהו כמו דור שלם, עד שלא יישארו יותר גברים ותיפסק המלחמה. דרך יעילה ומחרידה מאוד לסיים סכסוך. גרם לי לחשוב על החלק הגדול של המין הגברי בהרג והזוועות בעולם. הדעות חלוקות לגבי עד כמה פפואה מסוכנת לתיירים. אני זוכר כשנחתתי בשדה תעופה ביקשתי מהנהג שיעצור לי בדרך בסופרמרקט, הוא עצר ליד אולם ישן וגדול עם מדפים של אוכל ושתייה שהיה מאובטח על ידי משהו כמו 4-5 מאבטחים עם נשק ארוך, שאחד מהם נמצא בתצפית גבוהה, וזה סך הכל סופרמרקט. פה הבנתי שיש מצב שהגעתי למדינה מסוכנת. מי שמכיר אותי יודע שאני לא ממש בודק פרטים לפני הנסיעה, ולרוב אני לומד את המדינה בזמן הביקור בה. אבל למעט הקטע הזה לא הרגשתי שם סכנה. למעשה זה כנראה המדינה שבה חייכו אליי ובירכו אותי הכי הרבה לשלום. הם מאוד אוהבים את ישראל והעם היהודי. השנה הם פתחו לראשונה שגרירות בירושלים. דגל ישראל שם מאוד פופולרי והוא הנמכר ביותר אחרי הדגל שלהם. יצא לי להתקל שם בלא מעט סרטונים בפוריו שמסקרות אותנו באהדה, תפילה ודאגה.